ענן לסתיו, כתבה ריקי זקן. הקור כבר הגיע, ענן אפור בא להודיע. כתבתי אל דף בטוש סגול, שלום בגדול. רציתי שענן יוכל לראות אפילו מרחוק שברכתי את בואו. שאלתי האם הענן יודע לקרוא, כי כתבתי על דף בטוש סגול שלום בגדול. אמרו לי הקור כבר הגיע, ענן אפור בא להודיע. ככה הסתיו, הוא נושב ונרגע, ענן בא וחולף, לעתים נשאר, לעתים מתחלף. והשמש מתפרצת והיא באה עם כחול, לטבוע את כל השמיים בכחול. אך לפעמים הענן האפור יותר גדול. אז השמש הולכת לנוח, וענן אפור נשאר לסוח, קצת נפוח, מביא עמו רוח. שלום סגול לענן אפור, אשר בא להודיע כי הקור כבר הגיע. נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית.
גם היא ככה בצלת, בסתיו חוגגת, יום הולדת, לה, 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 ולחבצלת שלה, לה, לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח, לוקח, הכל. זה קורה כל שנה, בסתיו. עלי שלכת, כתבה ריקי זקן. הקיץ חלף הלך, בפתח סתיו הפך פח. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. הקיץ חלף הלך ובפתח סתיו הפך פח. גשמים ראשונים באים מתייבשים, מן העץ נושרים עלים. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת, אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. חורף בפתח, כתבה ריקי זקן. שמש במרום זורחת, מהחורף היא שוכחת, שרה במרכז השמיים, וכולנו מוחאים כפיים. שמש במרום שומרת על מקומה בשמי התכלת, ציפורים עפות, קרניים חמימות תופסות. שמש יקרה, לא אוהבת הקרה, אך החורף בפתח, מבשר לה כל פרח. שמש במרום בורחת, רוח באה משמחת, נשבר הענן, החורף הגיע לכאן. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים. הוא מתח משושיו, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה.
השיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה. נפלתי אל תוך שינה מתוקה. ופתאום הוא בא, דפק חזק. הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם, שלא ייגמר. כי חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף. אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם, נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי, נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת